שלום, דני בן יצחק כאן מאתר benigorן.tv. אנחנו נמצאים יחד עם מקסים בפתרון בגרות במתמטיקה, חורף תשע"ד, בגרות שנערכה שבוע שעבר, שאלון 805. שאלה 3. אז יש לנו כאן בסעיף א' בעיית גידול ודעיכה, והפרדתי את זה מסעיף ב', כי סעיף ב' זה נושא אחר, הם לא קשורים אחד לשני, ומותר למשרד החינוך לעשות דבר כזה, מקסים. אז קודם כל הראיתי לך בדף נוסחאות, אני אראה גם לצופים. שימו לב כאן, גדילה ודעיכה, זו הנוסחה שמשרד החינוך שם לכם בבגרות. אם אתם משתמשים בנוסחה אחרת, אז כמובן תכתבו. הראיתי למקסים קודם כל שאפשר להשתמש בנוסחה הזו, שמופיעה בדף נוסחאות, וכמובן מי שראה מספרים, גם בספר של בני גורן, לפי דעתי זה מופיע ככה, f של t שווה ל-f של 0 כפול a בחזקת t, או כל גרסה אחרת, לפעמים יש לך k בחזקת t או משהו אחר. אם אתה משתמש בנוסחה אחרת, אז תכתוב את זה לבוחן, בסדר? אז אומרים לי קודם כל, יובל פתח חשבון חדש בבנק, והפקיד בו 10,000 שקלים. סמן את זה, בסדר? אז אני אומר, הכמות ההתחלתית, שזה M0, היא שווה ל10,000 שקלים. בסדר? נכתוב, הסכום ההתחלתי בחשבון. שאר על הדרך מתי שאנחנו קוראים, אז נסמל לנו. הסכום שהפקיד גדל בכל חודש ב2%. אז קודם כל אני שם לב למילה בכל חודש, זה מה שקודם לא שמתי לב. אני כותב לך שזמן המחזור שווה לחודש. בסדר? ואז אומרים לך שזה גדל ב2%. כשאומרים לך גדל ב2%, רגע ניקח בצבע אחר אולי, אז יש נוסחה שהיא לא מופיעה בדף נוסחאות, אבל זה נוסחה פשוטה יחסית של אחוזים. אני לוקח את ה100%, מוסיף או מוריד p, ומחלק ב100. אני מקווה שכולם מכירים את זה. לפעמים אנשים רושמים את זה ככה, גם מותר לכם, אין לי בעיה עם זה. אני משתמש באפשרות הראשונה, בסדר? או שאתה לוקח 100% ומוסיף או מוריד אחוזים ומחלק ב100, או שאתה לוקח שלם ומוריד את השבר המתאים באחוזים, בסדר? זה אותו דבר. אפשר לכפול ב-1.02? רצוי שלא תכפיל ישירות ב-1.02, כי אתה צריך להראות מאיפה הגעת ל-1.02, בסדר? עכשיו אנחנו באמת נחשב את זה ונראה שזה יוצא 1.02. אז Q שווה ל-100 פלוס או מינוס, לא פלוס או מינוס, כי זה רק גדל. וזה יוצא לי 102 חלקי 100. אז זה יוצא 1.02. לזה אמרתי לך קוראים קבוע אופייני או מנה. אופייני סלש מנה. בסדר? שתכיר את המושגים. אז את זה חישבנו. אומרים לי כעבור שנה מרגע ההפקדה, משך יובל מחשבונו 5,000 שקלים. ואז אני יוצא רגע, כעבור שנה מרגע ההפקדה, אני לא יודע כמה כסף יש בכלל. אז קודם כל אני אומר, נחשב תחילה כמה כסף היה כעבור שנה. עכשיו מה שצריך להיזהר, שכאן אנחנו אמרנו זמן המחזור הוא חודש. אז כעבור שנה כמה מחזורים כאלה זה היה? 12 חודשים, אז צריך לחשב את M של 12. בסדר? M של 12 זה 10,000 שקלים, כפול 1.02, אגב היום במציאות שום בנק לא ייתן לך סכום כזה. בסדר? מאוד קשה להגיע ל2%, גם בשנה הם לא מביאים לך את זה. בגלל זה קודם אני הראיתי לך את זה, חשבתי שזה שנה. אבל כאן כתוב כל חודש, בסדר? בחזקת 12? בחזקת 12. אז בואו נבדוק. 10,000 שקלים כפול 1.02 בחזקת 12. אז 12,682, נכון? כן. נקודה 42. 12,682.42 ש"ח. בסדר? כן.
אם הוא משך 5,000 ש"ח, נותרו בחשבונו 12,682.42 פחות 5,000, 7,682.42. אוקיי, עכשיו מה שאני אעשה, אני לא אשתמש עוד פעם ב-M0, תזכור באותה מידה אתה יכול להגיד שזה יהיה מבחינתי עכשיו N0, סתם בחרתי את האות שאחרי. בסדר? אני אקרא לפונקציה הזאת עכשיו N של T, N0, כפול, במקרה זה אותו Q בחזקת T. בסדר? הנוסחה שנשתמש, הנוסחה כעת נניח, בסדר? תהיה כזו. היה שינוי. בסדר? זה מה שיש כרגע. עכשיו, מה שאני אומר, אנחנו רוצים להגיע מתי יהיה שוב 10,000 שקל. הבנת? הוא משך 5,000 שקל, נותן לכסף לגדול. ואז מה אני אומר? במקום ה-NT אני רוצה שיהיו 10,000 שקלים. אז אני רושם NT שווה ל10,000 שקלים. נבדוק מתי זה יהיה, בסדר? אז אני כותב 10,000 שקלים שווה לכמות ההתחלתית שזה 7,682.42 כפול ה-Q שלי שהוא 1.02 בחזקת T. עכשיו אני לא יודע אם אתה זוכר משוואות מעריכיות, אבל הפרוצדורה היא כזו. אתה מחלק בהתחלה במקדם 7,682.42. בואו נראה מה מקבלים. 10,000 שקלים חלקי 7,682.42. אז זה יצא 1, ואני לא מעגל, אני אשאיר את זה ככה, 1.30167, בסדר? שווה ל-1.02 בחזקת T. אתה זוכר איך במשוואות מעריכיות מחלצים את ה-T? היא בחזקת T? לא, לא עם אם. גם עם ה-I אנחנו עושים אותה פעולה. יש פעולה שאיתה מחלצים את החזקה. עם לן, אם אתה זוכר. עושים לן חלקי לן. את מה שכאן באדום אתה כותב במונה. ואת הביטוי שהיה כאן בבסיס אתה כותב במכנה. 1.02. אז בואו נראה 1.30167, הלן שלי הוא כאן, ואז חלקי, מחשבון הזה לוחצים הכל הפוך, שווה 13.314 נניח. חודשים, לא לשכוח, בסדר? עכשיו בואו נבדוק מה הייתה השאלה, אם זה מההתחלה או שמרגע, כעבור כמה חודשים מרגע המשיכה. זה בדיוק מה שמצאנו. אז אנחנו כותבים, כעבור 13.314 חודשים מרגע המשיכה, היו בחשבונו שוב 10,000 שקלים. מובן מקסים החלק הזה? כן. אז זה היה חלק א', בואו נעתיק את חלק ב'. אז מקסים, אנחנו ממשיכים עכשיו עם הסעיף ב', שאתה רואה שאין קשר, אני הורדתי כאן את ההערה של משרד החינוך, שהם כתבו אין קשר בין הסעיפים, בסדר? אז יש לך נתונה פונקציה f של x שווה ל-3 חלקי 2x ועוד 2x חלקי 3, תיזהר כאן כל דבר בדבר הזה הוא קצת מטעה, אבל האינטגרל של זה והאינטגרל של זה זה שני דברים שונים לגמרי. בתחום x גדול מ-0.
העבירו ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודת הקיצון שלה, והעבירו את הישר y שווה 2 ושישית. אז 2 ושישית, סמן אותו בסגול, הישר הזה, זה בעצם הישר הזה. והישר השני בנקודת הקיצון, העבירו ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודת הקיצון שלה, זה בעצם הישר הזה. אוקיי? החותך את גרף הפונקציה, הישר הזה, בין היתר בנקודה שבה x שווה 1. הנקודה הקרובה לציר y. זה אומר שהם גילו לך שזה, בעצם זה 1.2 ושישית. בסדר? כן. מצא את השטח המוגבל על ידי שני הישרים, על ידי גרף הפונקציה f של x ועל ידי ציר ה-y. השטח המקווקו שבציור. בסדר? כן. אז את השטח הזה, אתה רואה מה שאפשר לעשות, זה, יש כמה שיטות, או שלהוריד כאן הנח, לעשות את המלבן פחות הלבן, זה אופציה אחת. אפשר לעשות מ-1 ל-0 אינטגרל. מ-0 ל-1 זה האופציה השנייה. לא צריך אינטגרל, אתה מחשב את המלבן הזה. ואחר כך אנחנו פשוט נחשב, וכך נניח צהוב, את השטח הזה. בסדר? אפשר בפעם אחת? לא, בפעם אחת בכל מקרה אתה לא תוכל. בסדר? אז אתה יכול לעשות את המלבן הגדול פחות הלבן, או את המלבן הזה ועוד זה. בכל מקרה יהיה לך אותה עבודה לפי דעתי. אז קודם כל הבעיה הראשונה זה שאין לנו את הישר למטה. צריך למצוא אותו תחילה, כן? אז בואו נכתוב. תחילה נמצא את המשיק בנקודת הקיצון. מה עושים? גוזרים. אז הנה נקודה, נכתוב נגזור ונשווה ל-0. אז f תג של x שווה. בואו נסתכל. מה הנגזרת של 3 חלקי 2x? אני עושה בשיטה ארוכה, אני לא יודע. עושה בארוכה. בעיקרון מקסימום כשיש לך 3 חלקי 2x, אתה יכול פשוט לעשות מינוס 3 חלקי 2x בריבוע. זה 4 בריבוע? לא, ב3 חלקי 2 לא נגעתי. לא נגעתי, הפכתי את הסימן, הפכתי ל-x בריבוע. הנגזרת של 2x חלקי 3, אני גוזר רק את המונה, וזה יוצא לי 2 שליש. תזכור שבעצם 2x חלקי 3 זה כמו 2 שליש x. ואז הנגזרת של זה 2 שליש. אז זה יוצא לי ועוד 2 שליש. כן, ואת זה אני אשווה ל-0. אז המכנה המשותף שלי זה בעצם 6x בריבוע. עושה פה לוחסן ופה לוחסן, פה נשאר לי 3, וכאן 2x בריבוע. בסדר? אז יש לי כאן מינוס 9, ועוד 4x בריבוע, שווה ל-0. אז יש לי 4x בריבוע שווה ל-9. מכאן נובע בעצם ש-x בריבוע שווה ל-4 תשיעיות, ואם אני צריך את ה-x גדול מ-0, אז אני לוקח רק את השורש החיובי. למה 4 תשיעיות? 9 רבעים, טוב שאתה שם לב, אמרתי לך שאני כבר לא מפוקס. 9 רבעים. בסדר, עכשיו יש לנו כאן שורש. אוקיי, אז לקחנו את השורש החיובי ואנחנו מקבלים 1.5. נכון? 3 חצאים זה בעצם 1.5. עכשיו טכנית, אין לנו כאן עוד נקודות חשודות, אז אפשר אולי לקבוע מיידית שזה 1.5, גם נראה הגיוני. אם אתה רוצה, אפשר לגזור שוב ולהוכיח שזה באמת נקודת המינימום. לא צריך. לא צריך? לא היית עוד גוזר שוב? נקודה לפני, נקודה אחרי אולי? לא היית מוודא נניח שזה מינימום? צריך או לא? טוב, אז מקסים טכנית באמת לא צריך, אבל אני אישית תמיד עושה, רק כדי לוודא שאני לא טעיתי, עושה כאן אפילו בצד נניח ציר x, אומר הנה זה כאן 1, היה לנו את 0 שהוא בעצם קצה תחום ההגדרה,
סליחה, לא 1, 1.5. בודק נניח מה יקרה כשאני אציב 1, זה מינוס 3 חצאים ועוד 2 שליש זה יורד. ואז אני מציב נניח 2, יוצא לי חיובי אז זה עולה, ואז אני יודע שלא טעיתי. בסדר? עכשיו הפתרון השני של מינוס 1.5 אני לא כותב אותו בכלל. בואו נמצא עכשיו את ה-y שלנו, f של 1.5. את זה אני מציב במקורי, אז יהיה 3 חלקי 2 כפול 1.5, שזה 3 חלקי 3. ועוד היה לנו 2 כפול 1.5 חלקי 3 לפי דעתי, 2x חלקי 3, נכון? הפוך. כן. אז יש לנו בסך הכל 1 ועוד 1. 1 ועוד 1 זה 2. עכשיו מכיוון שהנקודה הזאת יצא לנו 1.5 פסיק 2, והיא נקודת מינימום, כן? אז אני יודע שהמשיק יהיה y שווה 2. בסדר עד כאן? עכשיו אמרנו, אנחנו נחשב את זה בפיצול כלשהו. זה סקל 2, וזה 2 ושישית. אז השטח של המלבן הזה, זה בעצם שישית כפול 1, נכון? את השטח המבוקש, אחשב בעזרת סכום שטחים. אז S מלבן שווה לשישית כפול 1, שזה שישית, ו-S נוסף זה יהיה אינטגרל בין 1 לנקודת ההשקה. נקודת ההשקה כאן זה 1.5. ואז כאן באינטגרל אתה צריך תמיד לעשות את הפונקציה הגבוהה פחות הנמוכה. בואו נראה מה הפונקציה הגבוהה. כך, נניח שחור, נכון, זה. זו הפונקציה הגבוהה. ויש לך פונקציה כלשהי נמוכה יותר, שזה הישר. בסדר? אז אנחנו לוקחים 3 חלקי 2x. סימנתי את זה באיזה צבע? בשחור. 3 חלקי 2x. ועוד 2x חלקי 3. פחות המשיק שלנו, רגע, פחות, ואת המשיק עשיתי באדום, אז זה היה פחות 2. בסדר? לזה אתה יודע לעשות אינטגרל? כן. קדימה, בוא נשמע מה האינטגרל של זה אתה יודע? לא בעל פה, אני מוציא 3 ואז עושה 2. לא, מוצאים את השלושה חצאים. השאלה אם אתה יודע מה האינטגרל של 1 חלקי x. x בחזקת מינוס 1. לא, להיזהר. לא, אם את זה אתה הופך ל-x בחזקת מינוס 1, זה לא יוצא אינטגרל רגיל. אבל בוא נציץ שנייה בדף הנוסחאות. רגע. בוא נתגלגל, מחפשים, נניח אתה לא יודע בבחינה. הופ, תשים לב לזה. אתה רואה שהנגזרת של ln של x זה 1 חלקי x? אז האינטגרל של 1 חלקי x זה ln x. בסדר? הנה גם יש לך את זה כאן. אינטגרל של 1 חלקי x זה ln x בערך מוחלט. אז בואו נכתוב את זה. אז זה יהיה 3 חצאים, ואז ln x, שטכנית זה ln x בערך מוחלט, אבל נכתוב כאן x כי אנחנו בתחום חיובי. ועוד. פה מה אני עושה? אני מקווה שכאן כולם רואים את הנקודה. פה אני מעתיק את השני שליש, והאינטגרל של x זה x בריבוע חלקי 2. ופה זה יהיה מינוס 2x. נכון? פה 2 ו-2 מצטמצם. ואני אגיד שזה רץ בין 1 ל-1.5. בסדר? אז פעם אחת אנחנו מציבים 1.5. אז יוצא לי 3 חצאים ln של 1.5. ועוד 1.5 בריבוע חלקי 3. פחות 2 כפול 1.5. כל זה הצבה של ה-1.5. פחות פותח סוגריים. ln של 1 זה 0, אבל נכתוב לך את זה. תזכור של ln 1 זה 0. ועוד 1 בריבוע חלקי 3.
פחות 2 כפול 1. אז בואו נראה מה קורה. אתה מחשב לי את כל הביטוי הזה קודם כל? כן. אז קודם כל מה ש0, את זה אני יכול להעיף. ובואו נחשב גם. 1.5 זה 3 חצאים, כפול לן של 1.5. ועוד. פה יש לי 2.25 חלקי 3. מקווה שהמחשבון הזה לא תתחיל להשתגע עכשיו. חלקי 3. תבדוק אם יצא לך עד כאן ככה. חישבת הכל בבת אחת? כן. תבדוק לי את שני אלה בינתיים. מה זה שתי אלה? 1.5 לן 1.5. סגור סוגריים. ואז ועוד 2.25, שאת זה אני יודע פשוט בעל פה, חלקי 3. בינתיים קרוב יצא, אוקיי. לא, פחות 3. פחות 3. כן. מינוס 1.6418, אני אכתוב את התשובה הזאת, מינוס 1.6418. פחות, נפתח סוגריים, יש לי פה שליש פחות 2. שליש פחות 2 זה מינוס 1 ו2 שליש. הופ. אז מקסימום אתה תחשב לנו את זה כ1 ו2 שליש במחשבון הזה, זה קצת בעיה, אבל בעיקרון זה ועוד 1.6666 כמה פעמים, נכון? אז יצא לי 0.024864? כן. אוקיי. 0.024864. השארתי את זה ככה, אבל לא לשכוח עכשיו לעשות את הסכום המבוקש. שטח מבוקש, זה יהיה לי בעצם שישית, ועוד השטח הזה, כמה יצא? 0.1915. ומי שרוצה לדייק עד 5 ספרות ולא חייב, זה 3. יחידות שטח. יחש. תגיד אחד ארוכים. ארוך כי הם דחפו כאן שני סעיפים משום מה, וגם הסברתי לך לאט לאט. מי שיודע את החומר הזה מהר, אז הוא רץ עם זה, אין כאן הרבה לכתוב. אבל האמת זה שכאילו התפזר יחסית, בסדר? הלאה.